הערב חגי ידבר על ממשק בין מוח למכונה. חגי סיים את התיכון שלו בשליט ברחובות, עשה את התואר הראשון בברקלי, סיים את התואר הראשון במתמטיקה ו-Cognitive Sciences בברקלי, קליפורניה, UC ברקלי. עבד בהייטק, כשההייטק היה בום גדול באזור הסיליקון ואלי וכו'. טייל וחזר לארץ ונכנס למסלול ישיר לדוקטורט, שהוא עומד לסיים אותו בתקופה הקרובה, בנושאים שאתם תשמעו ממנו. אז אני מאחל לכולם, אגב, אני חילקתי פה כזה מין טופס שבו יש רשימה של הרצאות באזור תל אביב, רחובות, פארק המדע, אז אם אתם מעוניינים, אתם מוזמנים. אז אני אמסור את המיקרופון לחגי ותהנו. תודה רבה. אז ערב טוב לכולם, שמי חגי, וכחלק משבוע המודעות למוח אנחנו נספר לכם היום על ממשק מוח מכונה ועל המחקר שאנחנו עשינו בנידון הזה ומחקר של הרבה קבוצות אחרות בעולם, ואני אסביר לכם איך אנחנו עוברים מלהשתמש בחקר המוח לעשות אפליקציות רפואיות. ואחד מהדברים שעושים עם ממשק מוח מכונה, זה אחד מהפיתוחים האלה, זה פיתוח רפואי, ואחד מהדברים שאנחנו עושים איתו זה מנסים לתת לאנשים משותקים לשחזר את היכולת שלהם לזוז. עכשיו, בשביל להיות מסוגל לספר לכם על הדבר המאוד מסובך הזה, אני קודם כל צריך להסביר לכם קצת מה זה המוח ואיך הוא עובד. אז אני עכשיו בערך ב10 דקות אני אתן לכם מבוא לחקר המוח על רגל אחת. אני מניח שאתם לא יודעים, חלק כאן יודעים יותר, חלק פחות, אני מניח שאתם לא יודעים שום דבר. אז השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה מה זה מוח? אז אני הייתי שואל אתכם, מהו היחידה הבסיסית שממנו המוח מורכב? מה הייתם אומרים? נוירון. אוקיי? אז המוח מורכב מתאי עצב או נוירונים, שזה יחידת החישוב הבסיסית של המוח. מה זה נוירון? נוירון זה תא. אז כאן אתם רואים תמונה של תא בודד ששחזרו את הצורה התלת-מימדית שלו על ידי מיקרוסקופ אלקטרוני. אז לדבר הזה יש גוף תא שהוא בערך 10 עד 50 אלפיות המילימטר, מיקרונים. יש לו מין שלוחות כאלה, כמו עץ, כמו מין ענפים. ומה שמיוחד בנוירונים, בתאים המיוחדים האלה, זה שהם מקבלים קלטים חשמליים על העץ של השלוחות שלהם. כל תא מקבל קלטים מבערך מספר אלפים של תאים אחרים, נוירונים אחרים שמתקשרים איתו. והחשמל הזה שהוא מקבל לאורך השלוחות בזמנים שונים זורם לאורך השלוחות לגוף התא, ואם סך הקלטים של התא ברגע נתון מספיק חזק, אז התא הזה בעצמו ייצור איזשהו פוטנציאל חשמלי שגם כן יעבור בשלוחת הפלט שלו וידבר עכשיו עם התאים האחרים, אלפי התאים האחרים שהוא מתקשר איתם. עכשיו, החשמל לא באמת עובר מתא לתא, יש שם מרווח קטן, שזה מה שנקרא הסינפסה, ששם יש באמת תיווך של מולקולות, מה שנקרא נוירוטרנסמיטרים. ובסינפסות האלה, בקשרים בין התאים, שם פועלים כל הדברים שמעניינים אתכם אולי, כמו תרופות, כמו סמים, וזה גם מה שמשתנה בזמן שאנחנו לומדים דברים חדשים. אז התאים, מה שיש לכם בראש, זה פחות או יותר מה שעכשיו רק יהיה לכם פחות עם השנים, הם רק הולכים ומתים. ומה שמשתנה לכם בראש זה הקשרים בין התאים, החוזק של הקשרים בין התאים. אז אם עכשיו אני אומר משהו שאתם מחר תזכרו, זה אומר שברגע זה המוח שלכם משתנה. והקשרים האלה, העדינים האלה בין התאים, החוזק שלהם ברגע זה משתנה וימשיך להשתנות לכם, וכל מה שאתם זוכרים וכל מה שאתם לומדים חדש לעשות, אנחנו מאמינים שזה אומר שהשתנה הקשרים האלה בין התאים. אז זה היה תא בודד. עכשיו בתמונה המאוד צבעונית ויפה הזאת כאן אתם רואים פיסה קטנה מקליפת המוח. והיא צבועה בצבעים נורא יפים כי השתמשו כאן בפטנט גנטי שבו הם מחדירים לכל תא את היכולת לבטא תערובת שונה של צבעים. אז אפשר לצלם את זה עם מיקרוסקופ אור. אז מקבלים את התמונות המאוד מרהיבות האלה. מה שאמרנו בשקף הקודם, זה מה שחשוב במוח זה החיווט, הקישוריות בין התאים, מה שנקרא רשתות נוירונים. אמרנו שיש אלפי קלטים ויש אלפי פלטים, אבל הקישוריות הזאת, כמו שאתם רואים בתמונה היפה הזאת, היא לא רנדומית, היא לא אקראית. אז אם אתם מסתכלים על האזור הזה כאן,
אז התא הספציפי שלנו אולי זה התא הזה, לדוגמה. אבל כפי שאתם רואים, הפסים האלה כאן בין התאים זה החיבורים, זה השלוחות. אתם רואים שהם מסודרים בצורה מאוד מסודרת. והדבר הזה כאן, מכאן לכאן, זה פיסה אחת של קליפת מוח. אז לקליפת המוח יש 6 שכבות שונות של תאים. 6. הסרטון הזה שאנחנו רואים כאן זה הדמיה ממוחשבת, שבה אנחנו רואים פיסת מוח אחת של מספר מיליוני תאים. וזה נעשה על ידי קבוצה בשוויץ, בשיתוף פעולה עם פרופסור עידן שגב מהמרכז שלנו. ומה שהם עשו כאן, בשביל שיהיה קל לראות, זה הם צבעו את אחד מהתאים באדום. אז אם עכשיו היינו מטיילים במוח שלכם, ומישהו היה עושה לנו טובה וצובע את אחד מהתאים, היינו רואים משהו כזה, מין יער כזה. אתם רואים, כל הענפים האלה זה השלוחות השונות של התאים. אוקיי, אז רק בשביל לקבל פרופורציות, הסתכלנו על תא בודד, הסתכלנו על פיסה קטנה עכשיו אולי של איזה בערך מיליון תאים, וכאן אתם רואים את חצי המוח הימני משומר מאדם שנפטר. אז זו התמונה שאתם רגילים לראות. אז רק לקבל פרופורציות, הפיסה שצבועה שם בצבעים היפים נלקחה בערך מהאזור הזה כאן. בסך הכל, במוח האדם יש לנו סדר גודל של 100 מיליארד נוירונים, 100 מיליארד תאים כאלה. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים לזכור? אנחנו צריכים לזכור שהיחידה הבסיסית זה נוירון. מה שהוא עושה, הם מדברים אחד עם השני עם פולסים חשמליים. הקישוריות בין התאים, הרשתות האלה, זה מה שחשוב. ויש לנו המון מהם. אז כאן אתם רואים עוד הדמיה ממוחשבת מאותה קבוצה בשוויץ. ועכשיו הם לא רק מראים לנו את האנטומיה, את המבנה של התאים, הם גם מראים לנו את הפעילות החשמלית. אז ההבזקי אור האלה מייצגים את הפעילות החשמלית שרצה לאורך השלוחות, וכל פעם שזה מגיע לגוף תא וזה עובר את הסף, הקלטים, סך הקלטים מספיק חזק, אותו תא גם יוצר אור חשמלי שעובר לתאים שמדברים איתו. אז אזורים מסוימים של המוח שלכם ברגעים אלה נראים כך. ואם במקום זה הייתי מדבר איתכם עכשיו על ספרות, אותם אזורים היו, התבניות האלה של הפעילות החשמלית היו נראים אחרת. וכשאתם עושים דברים אחרים לגמרי, כמו הולכים לרוץ, אז אזורים שונים במוח שלכם יהיו פעילים, והתבניות שם יהיו אחרת. וכשאתם תגבירו את הקצב ריצה שלכם, אז אותם אזורים גם כן יהיו פעילים, אבל עם תבניות אחרות. אז באמת מה שחשוב לנו זה התבניות של הפעילות החשמלית הזאת, שנמצאים ברשתות השונות. אוקיי. אז איך אז אמרנו שמה שחשוב לנו זה התבניות החשמליות של הפעילות החשמלית במוח, באזורים שונים, ברשתות שונות במוח, שהן הרשתות שרלוונטיות לאותו תפקוד שאנחנו חוקרים. כשאנחנו חוקרים את השמיעה, אנחנו מסתכלים על אזורים במוח שמתמקצעים בתפקוד של השמיעה. היום אנחנו נדבר הרבה על מוטוריקה, על תנועה, אז אנחנו חוקרים את הרשתות שהן העיקריות לתפקוד של תנועה. יש לנו אזורים שמיוחדים לראייה, להחלטות, לרגשות. כל תפקוד מוחי, יש אזורים שמתמקצעים בזה. אז מה אנחנו, האנשי חישוביות, עושים? מה שאנחנו עושים זה אנחנו מסתכלים, כל אחד חוקר איזשהו תחום, וכל פעם שיש איזשהו גירוי אחר, כמו שאתם מאזינים למוזיקה או מקשיבים לי, זה אומר שיהיה איזשהו תבנית של פעילות חשמלית במוח שלכם. כשאתם נזכרים במישהו שאתה אוהב, או שאתם מרגישים איזשהו אהבה כלפי מישהו, אז יש פאטרן אחר של פעילות חשמלית במוח. או כשאתם מתכננים את התנועה הבאה שאתם הולכים לעשות. גם כשאתם אפילו לא זזים, אתם רק מתכננים לאן להזיז את היד בתנועה הבאה. אז גם כן יש פעילות חשמלית מסוימת שהיא תהיה שונה, תלוי לאן אתם רוצים לזוז, כמה כוח אתם רוצים להפעיל, איזה איבר אתם רוצים להשתמש.
ומצד שני יש לנו את הפעילות החשמלית. אז כאן אתם רואים דוגמה לפעילות חשמלית מהמעבדה שלנו, זה מהניסויים שלי. אז מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים כל שורה מייצגת את הפעילות החשמלית של נוירון אחד. רשמנו כאן בו זמנית בערך 200 תאים עם מיקרו-אלקטרודות. ובציר ה-X זה זמן. והרישומים האלה נעשו בזמן שנבדק במעבדה שלנו משחק משחקי מחשב בעזרת תנועות יד. אוקיי? כל אחד מהקבקובים הקטנים האלה זה אות חשמלי בודד של אותו תא, שהוא העביר הלאה לשכנים שלו. אוקיי? אז הדבר הזה, זה נראה כמו מין... זה מטריצה, ויש כאן איזשהו קוד חבוי. עכשיו, את התמונה הצבעונית הזאת אפשר להמיר פשוט למספרים. וכל פעם שכל אחד מהתאים פעיל, אנחנו נסמן את זה ברגע נתון, אנחנו נסמן את זה עם 1, וכאשר התא לא פעיל, אנחנו נסמן את זה ב-0. אוקיי? אז אפשר להפוך את הפעילות החשמלית במוח למטריצות, מה שנקרא בינאריות, שהן רק 0 או 1. אז השאלה של מהו הקוד העצבי, אפשר להפוך אותו למשהו מתמטי. את הפעילות החשמלית בואו נסמן אותה כרגע ב-Y, ומשהו שמדדנו בעולם החיצוני נסמן אותו ב-X, אם זה גירוי שמיעתי, אז זה משהו שקשור לגירוי השמיעתי, אם זה גירוי ראייתי, זה משהו שקשור לתמונה שהראינו לנבדק, אם זה תנועה, מה שאנחנו עושים במעבדה זה אנחנו מודדים את הפרמטרים של התנועה, בדיוק לאן היד זזה ואיזה כוחות היד הפעילה. ומה שמחפשים חוקרי המוח זה את הקשר הפונקציונלי בין שני הדברים האלה. אז בצורה הכי פשוטה, הקוד העצבי זה הפונקציה F, או הפונקציות F בין X ל-Y. וזה אמרתי בכוונה, זה אמור להיות הרצאה לקהל הרחב, וזה הדבר הכי קרוב למתמטיקה שיהיה כאן היום, אבל בשאלות בסוף, אם מישהו רוצה, אתם יכולים לאתגר אותי ולשאול אותי למה זה קשה, למה זה מסובך. ויש המון דברים שחבויים כאן במה שאמרתי בהסבר הנורא פשטני הזה, ולמה זה קשה לנו לעשות. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נעצור ונשאל אם יש למישהו שאלות רק על הבסיס. משהו על משהו שהסברתי בינתיים. כן. איך מודדים פעילות של נוירון אחד? או, שאלה טובה. אז הדרך הקלאסית למדוד פעילות חשמלית זה עם מיקרו-אלקטרודות. כיום יש גם שיטות אופטיות שאפשר גם לרשום, במצבים מסוימים אפשר גם עם מיקרוסקופ. בעזרת תוספת של חומר אפשר גם לרשום פעילות חשמלית, אבל הדרך הקלאסית זה עם אלקטרודה. אלקטרודה זה פשוט חוט חשמלי מאוד דק, שמחדירים אותו למוח, וכשהוא יושב קרוב מאוד לתא, אתה תרשום את השדה החשמלי שלידו. הנוירון עובד רק ב-0 או 1? אין רמות של פעילות? כן, זה משהו שמדהים. אז הנוירונים, הקלטים שלהם הם ברמות, אבל הפלט שלו הוא דיגיטלי, הוא רק או 0 או 1. אז במובן מסוים המוח שלנו הוא באמת מחשב דיגיטלי, במובן אמיתי. אתה יכול לשחזר את זה בין בן אדם לבן אדם, לתפוס את אותו נוירון ספציפי? אז זה בוא נדבר בסוף, זה שאלה טובה, אבל זה בוא נעשה בדיון. אוקיי. עוד שאלות בסיסיות רק על הבנת המושגים, נראה לי שאנחנו בסדר. יאללה. זו שאלת חשיבה, אוריאל, נעשה אותה, אבל אחר כך. שאלה טובה מדי. אוקיי. שאלת ההשאלה. אז זה היה מבוא לחקר המוח ב10 דקות, ועכשיו אנחנו נתחיל לדבר על הנושא של ההרצאה היום, שזה ממשק מוח מכונה. ונתחיל עם הדוגמה שאנחנו עוסקים בה, שזה ממשק מוח מכונה תנועתי, מוטורי. והסיפור שלנו מתחיל עם אנשים משותקים, הם יכולים להיות אנשים שהם פגועי חוט שדרה, ואז הסיגנלים במוח שלהם בסדר, אבל בגלל שיש להם פגיעה בחוט שדרה הם לא מגיעים לשרירים. יכול להיות אנשים עם כל מיני מחלות נורולוגיות שהופכים אותם למשותקים, כמו סינדרום לוקט-אין, MS, כל מיני מחלות אחרות. וגם אנשים שהם קטועי גפיים, אנשים שהפעילות החשמלית בסדר, אבל אין שריר להגיע אליו. אז מה שאנחנו עושים לחולים האלה זה אנחנו משתילים להם צ'יפ קטן עם מיקרו-אלקטרודות. זה בדיוק המיקרו-אלקטרודות שתיארתי לך, שאפשר לרשום איתם את הפעילות החשמלית.